אתה יכול לי בבקשה? היי, זה מה שהם עשו באמת. למה אתה עושה ניפה? שנייה, אתה כאלה. רואה, רואה, עשיתי קטן. טלפון, אוקיי? רגע, רואה. שנייה. יונתן. כן. רגע, מה הייתי אמור? אמורה. אני אעשה, אני לא יודעת לחבות שלי. תורי! תודה, תודה. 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 יש להגיש את העבודה שלי למחר. מה זאת אומרת למחר? למחר. אין לי שום מחר. עכשיו בבקשה. ביי. מה זה? אביבה! היי! וואו, וואו, וואו. אביבה, אביבה. כאן? וואו, זה מוסלום, אביבה. שלוש. אביבה, לא עשינו כלום אבל. מה זה שאתם אף פעם לא עושים כלום? אביבה, רק רציתי לדעת מתי ההפסקה. כולם רצו לדעת מתי ההפסקה? אביבה, אביבה, אביבה. אביבה. אתה על הצלצול? בשבילנו. עכשיו מערכון שזה יוצא את הארבע